שבעים ושתיים. שבעים ושתיים. חייבים משהו. חייבים משהו. להיות מוכרח. להיות חייב. להיות חייב. אני מוכרח לשלוח את המכתב. אני מוכרחה לשלוח את המכתב. אני חייב לשלם למלון. אני חייבת לשלם למלון. אתה מוכרח לקום מוקדם. את מוכרחה לקום מוקדם. אתה חייב לעבוד הרבה. את חייבת לעבוד הרבה. אתה מוכרח לדייק. את מוכרחה לדייק. הוא מוכרח לתדלק. הוא מוכרח לתדלק. הוא חייב לתקן את המכונית. הוא חייב לתקן את המכונית. הוא חייב לרחוץ את המכונית. הוא חייב לרחוץ את המכונית. היא חייבת לעשות קניות. היא חייבת לעשות קניות. היא חייבת לנקות את הדירה. היא חייבת לנקות את הדירה. היא חייבת לעשות כביסה. היא חייבת לעשות כביסה. אנחנו חייבים ללכת לבית הספר עוד מעט. אנחנו חייבים ללכת לבית הספר עוד מעט. אנחנו חייבים ללכת לעבודה עוד מעט. אנחנו חייבים ללכת לעבודה עוד מעט. אנחנו חייבים ללכת לרופא עוד מעט. אנחנו חייבים ללכת לרופא עוד מעט. אתם מוכרחים להמתין לאוטובוס. אתן מוכרחות להמתין לאוטובוס. אתם חייבים להמתין לרכבת. אתן חייבות להמתין לרכבת. אתם חייבים להמתין למונית. אתן חייבות להמתין למונית.